ערב טוב, מסע אל חיר למחאת הדרומים והדרומיות. אני אתחיל ממשהו אישי. לפני 15 שנים חזרתי מוושינגטון מלימודי התואר השני במשפט הבינלאומי של זכויות האדם. התחלתי לעסוק בזכויות האדם באגודה לזכויות האזרח. נלחמתי על זכויותיהם של תושבי הכפרים הבלתי מוכרים בנגב לשוויון, קורת גג והכרה. עתרנו לבגץ, הגשנו תוכניות אלטרנטיביות לתוכניות הממשלה ונאבקנו בכל הכוח. המאבק היה קשה, בתים נהרסו, כפרים היו בסכנת פינוי, ואף אחד מהמיינסטרים הישראלי לא מילא את הרחובות ולא הרגיש שהקרקע נשמטת מתחת לרגליו. אף אחד לא הרגיש שהפריבילגיות שלו היו בסכנה. היה נוח לחיות במרחב מדומיין מעין דמוקרטי ולעצום את העיניים לנוכח מה שקורה לבדואים בנגב. המשכתי לאקדמיה, לבית הספר למשפטים בספיר, ואני נפגשת עם סטודנטים וסטודנטיות מהפריפריה הגיאוגרפית והחברתית של ישראל, שחשים את הניתוק של האליטות, את האפליה, הניכור והעליונות. אני חשה את הפחד והזעם שלהם, פחד שמנוצל על ידי ממשלות הימין בשביל לפלג, להסיט ולהפריד בין יהודים וערבים, מזרחים ואשכנזים, דתיים וחילונים, שמאלנים וימנים, גברים ונשים, ולעשות דה-לגיטימציה לכל מי שחושב אחרת ולסמנו כבוגד. נדהמתי לגלות גם את שמי ברשימות השחורות של מפלגת נועם המקרטיסטית. בושה! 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 15 שנים לאחר מכן המדינה בוערת. אנחנו בתסריט בלהות, להיות או לחדול. גורמים מסוכנים, כהניסטים, אנטי-דמוקרטיים, עבריינים מורשעים ונאשמים בפלילים, מבקשים לעשות הפיכה משטרית בחסות החוק. הם משתמשים בשפה חוקתית מכובסת בשביל לייצר הטעיה כאילו מדובר ברפורמות משפטיות. מספרים לנו שזהו רצון העם שבחר בהם. מייצרים מצג שווא אודות מחטף החקיקה המזורז והבלתי מאוזן שמתקיים ממש בימים אלה בכנסת. כל זאת בכדי לרסק את מערכת המשפט ואת בית המשפט העליון בשיבתו כבגץ ולהביא לחיסולה של המערכת היחידה שביכולתה לרסן ולבלום את הממשלה הנכנסת ולהגן על זכויות האדם. בושה. אם התוכנית הממשלתית תמומש, תחוסל הפרדת הרשויות בישראל, תהיה פוליטיזציה מוחלטת של מערכת המשפט, לא תהיה עוד תקשורת חופשית, ותושלם הלכה למעשה הפיכה משטרית, וישראל תהפוך באופן רשמי לדיקטטורה. המצב הזה ישפיע על כל אחת ואחד מאיתנו, על האפשרות להתגונן מפני עריצות השלטון ורמיסת זכויותינו הבסיסיות ביותר. לא יהיה מי שיעניק לנו מזור, ונהיה תלויים לחלוטין בחסדיהם הטובים של השלטונות. לא ניתן לנתק את מה שקורה כעת מהכיבוש המתמשך בשטחים ומהאלימות הממוסדת. כל מי שחושב שמה שקורה מעבר לקו הירוק לא יזלוג לישראל, שוגה באשליה. אך עוד לא מאוחר להתפכח, להכות על חטא, לאחד בין המאבקים ולהגדיר מחדש את המרחב הדמוקרטי עבור כולנו, ללא כל עליונות אתנו-לאומית, ללא כל תנאים. לאלימות צורות רבות, ואחת מצורותיה היא אלימות המשטרית בחסות החוק. בכדי להצדיק את האלימות הלגלית, הממשלה זורעת פחד, שנאה והסתה שישתיקו את הביקורת ואת המחאה. זה הזמן לסולידריות, זה הזמן לתקווה ולמאבק משותף ערבי-יהודי. זה הזמן לכינונה של חוקה והפרדת דת ומדינה. זה הזמן לסיים את הכיבוש ולהעניק לילדינו את האפשרות לדמיין עתיד טוב יותר, ללא חומות, ללא פחד, ללא שנאה. כי אין דמוקרטיה בלי שוויון, ואין שוויון בלי חירות לכולם. תודה רבה.